מאזינים לרדיו החברתי הראשון. ועכשיו, ערות בלילה, תוכנית חברתית משפטית בהגשת עורכת הדין ענבר דרור, ורק אצלנו ברדיו החברתי הראשון, להאזנה באתר, בפייסבוק ובאפליקציה. ערב טוב לכל מי שצופה בנו, אני ענבר דרור, עורכת דין לענייני משפחה, והתוכנית שלי היא ערות בלילה, שעוסקת בסוגיות חברתיות ומשפטיות. היום נעסוק בסוגיה חברתית אשר משפיעה רבות על המצב הכלכלי של כל אחד מאיתנו, וזוהי רכישת נכס נדל"ני, בין אם זו דירה ראשונה, בין אם זו השקעה כדירה שנייה, או אפילו נכס עסקי. כיום בשעת מלחמה יש להם הרבה הצער, גם הרבה הזדמנויות כלכליות. מעניין לראות שאם בעבר השאלה האם להשקיע בדירה או בשוק ההון הייתה נחלתם של אנשים עם הון פנוי שהתעניינו בהשקעות, ככל שעוברות השנים השאלה הזאת היא הופכת להיות רלוונטית גם לזוגות שאספו הון שאמור לשמש אותם בעתיד לדירה, אך טרם החליטו היכן הם רוצים לבנות את חייהם. פעמים רבות הם מתלבטים האם מתי לקנות דירה להשקעה או להשקיע את הכסף. כך שלא יישחק אל מול העלייה הנמשכת במחירי הדיור. ויותר ויותר צעירים בוחרים להשתתף בהגרלות המדינה ונכנסים לשוק הדיור כמשקיעים ולא על מנת למצוא מקום מגורים. איתנו באולפן נמצאים איתי רביע, מומחה לייעוץ משכנתאות ואסטרטגיה מימונית בעסקאות נדל"ן, ועורך הדין גילי לוי. גלעד, גילי. מה אתה מעדיף? גילי. מתמחה בעסקאות נדל"ן מורכבות ומלווה בהליכי יזמות בנדל"ן. אז חברים, טוב שהגעתם. אני שמחה לארח אתכם באכסניה של ערות בלילה ורדיו החברתי הראשון. ושם התוכנית היא, קראנו לה, יותר נכון, אני ואיתי ככה עשינו איזה סיור מוחות והחלטנו לקרוא לה תוכנית נדל"ן במשבר. סימן שאלה. סימן שאלה, כן. והאומנם נדל"ן במשבר? בעיניי סימן קריאה. סימן קריאה, נדל"ן במשבר. נדל"ן במשבר. זה אומר שכן. זה אומר שכן, נדל"ן במשבר, סימן קריאה. אין לי ספק בכלל, אבל מדינת ישראל ידועה במשברי נדל"ן שעוברים. אנחנו עם שמסתגל, אנחנו מדינה שמסתגלת למשברים, ראינו משברים, גם בעיתות של מלחמה, וידענו להתאושש מהם. השאלה הגדולה במשברים האלה, למי יש מספיק אורך נשימה, להחזיק עד שהמשבר עובר, עד שהמשבר נגמר. למשל, אנחנו יודעים שבכל המלחמות האחרות, אולי ברוב המלחמות האחרות, ברגע שהמלחמה הסתיימה, הייתה התאוששות מסיבית. הייתה ממש איזושהי... אחרי המלחמה. כן, עלייה של נדל"ן. תמיד הייתה עלייה במחירות ובקנייה, ואנשים פשוט, כל מי שחיכה וישב על הגדר אחרי מלחמות, פשוט זה איזשהו משהו שהתפוצץ. אבל השאלה עד אז, מי יכול להחזיק מעמד? וכמו שאנחנו רואים היום, לצערנו, לא מעט יזמים לא מחזיקים מעמד, נמצאים בקשיים, חלקם הגדול נמצא כבר בהליכים של כינוס נכסים. מה הגורמים שמשפיעים בעצם על העניין הזה שיזמים בינוניים וקטנים, אני מניחה, לא כאלה שיש להם עתודות של הון על מנת להחזיק באמת, כמו שאתה אומר, אורך נשימה ארוך כדי לעבור את המשבר הזה? תראו, זה מושפע מהמון דברים. זאת אומרת, בואו נתחיל בזה שהמשבר בנדל"ן התחיל לא במלחמה, כמו שאנשים נוטים לחשוב, הרבה לפני. המשבר התחיל לא הרבה לפני, אבל הוא התחיל ברגע שהתחילו את עליות הריבית מסיביות פה במדינת ישראל, כשהיינו רגילים שנים, אני מניח איתי יכול לעזור לנו בזה, יותר טוב ממני, אבל הייתה פה ריבית אפס במשך הרבה שנים, ומשקיעי הנדל"ן השתוללו, ושוק הנדל"ן פרח וצמח, אבל פתאום הייתה עלייה גדולה של ריבית, אנשים לא יודעים להתמודד עם עלייה כזאת, לא תכננו את זה, נכון. כן, אנשים שלקחו משכנתה רגילה, פתאום קיבלו עוד 1,000 או עוד 2,000 שקלים במשכנתה בחודש. במקרה טוב. ועכשיו אני הולך עם זה, לא לזוג צעיר שלקח משכנתה של 1,000,000 או 1,500,000 או 2 מיליון שקלים, אני הולך ליזמים שפתוחים באשראים של 40 ו-50 וכמעט 100 מיליון שקלים בפרויקט סטנדרטי. כן. רק לצורכי הבנייה. אז עכשיו תוסיף על העלות הזאת, פתאום עוד 5% ריבית. זו מכה קשה, לכל יזם. עכשיו, היזם מתמודד עם אשראי, היזם צורך אשראי, היזם צריך למכור דירות, אבל אנשים לא קונים דירות כי הריבית עלתה, ועל זה תוסיף את המלחמה. והמלחמה אנשים לא רוצים להוציא כספים, מן הסתם. אנשים, חלקם לא רוצים להוציא כספים. לשבת על הגדר ולראות כאילו לאן זה יגיע. בדיוק. יש לנו רצועת ארץ בצפון ורצועת ארץ בדרום, שכרגע כולם מפונים, אנחנו לא יודעים לאן הם חוזרים, הם בעצמם לא יודעים מה לעשות. כן. השאלה אבל ברעים שלך, אתה לא רואה באמת... קודם כל, מה דעתך? האם נדל"ן במשבר? האם זה סימן קריאה או סימן שאלה אצלך? או שבכלל אין סימנים? א', יש סימן שאלה. אוקיי. אבל בשטח אנשים יגידו, אנחנו לא רואים ירידת מחירים. אנחנו לא רואים ירידת מחירים, זה מתבטא בכל מיני דברים אחרים, כמו מימונים מיוחדים או מבצעים מיוחדים.
אבל בשטח היום, איפה שאתה רואה ירידת מחירים, כן. זה אצל אנשים בשוק היד השנייה, אנשים שהתחייבו, משפרי דיור, שחייבים למכור את הדירה שלהם, ואם אפשר למצוא את האנשים האלה שהם ממש בפיק הזה, תוכל לקנות בצורה טובה ובצורה זולה. קבלנים, כמובן, יש להם, גילי בטח מכיר את זה מקרוב, מגוון אפשרויות של מבצעים ומימונים, והמימון הבנקאי הוא מאוד יקר עבורם. אז הם מוצאים את הדרכים איך לממן את זה דרך הצרכנים, ובגדול זה ווין ווין. הצרכנים לכאורה לא משלמים את הריביות, כי הקבלן מתחייב, יש כל מיני מבצעים, בלי הצמדות, בלי ריביות, הריביות עלינו, ריבית ל10 שנים, אנחנו רואים את זה המון בדרכים. אבל אתה מייצג פה את הלקוח, ואני חושבת שגילי כאן מייצג בעצם את הקבלנים, זאת אומרת שגילי אומר... אני לא מייצג, אני מסתכל על ענף כענף. לא מייצג מבחינת עורך דין. אני לא יכול לראות, לא, בכלל את מה שאני אומר... הדעה שלך, אני חושב, הפרספקטיבה, בדיוק. היא מקיפה את כל המערך, זה אומר מהרוכשים עד רוכשי עד שנייה, עד רוכשים מקבלן, עד הקבלנים ועד כל המערכת. ובמובן הזה, כשאני מסתכל על הכל, אני חושב שענף הנדל"ן במשבר. כלומר, נכון, מחירי הדירות לא יורדים. אני גם לא חושב שהם ירדו באיזה שלב, גם אם תהיה ירידה, היא תהיה תמיד מינורית, ואחרי זה מחירי הנדל"ן יעלו בחזרה. אז איפה מתבטא המשבר? המשבר מתבטא בקושי של היזמים, הוא מתבטא בעצירת השוק, בזה שאין קנייה ומחירה. שלא נדבר גם עתידי. זה משפיע בצורה דרסטית על כל נושא המיסים של מדינת ישראל, שהיא גובה המון מיסים. מדינת ישראל חיה בצורה נפלאה ממיסי נדל"ן. אלה המיסים אולי הגבוהים ביותר, אני חושב שיש. והכל נעצר, זה קורה שנעצר. אם היו עד לפני המלחמה במדינת ישראל, באופן טבעי בערך 110,000 פועלי בניין, היום אנחנו עומדים על משהו כמו 20,000 פועלי בניין. אתה מדבר עכשיו בשעת המלחמה, או בכלל באופן כללי? אני מדבר כרגע בשעת המלחמה. אוקיי, באספקטלריה של מלחמת חרבות ברזל. אז אני מוסיף את הכל על הכל. זאת אומרת, זה התחיל מעליית הריבית, ועצירת השוק של רוכשים. ותוסיפי על זה את המלחמה שאין פועלים, ואנחנו נוסעים, ואנחנו... אנשים בחוסר ודאות. אנחנו מסתובבים, ואנחנו רואים פרויקטים, עומדים, ולא מתקדמים, אין עבודות. שלא לדבר על הגזרות של עליית המע"מ באחוז אחד. אין עבודות, חברים. אנחנו כרגע בונים על פועלים זרים. פועלים זרים, אין לנו כרגע מדינת ישראל, אולי 8,000, 10,000. כן. מדינת ישראל פועלת כרגע להביא אולי עוד כמה עשרות אלפים, כשאנחנו היינו נעים פה על 110,000 עובדים ביום, בממוצע, במדינת ישראל. זה משבר. יש תופעה גם שאני נתקל בה הרבה, שאני נפגש עם המון זוגות, שאומרים, רגע, אז אוקיי, יש לנו קצת כסף בצד. כמה אני יכול בכלל לקבל? לאיפה אני מתקדם? למי אני פונה? כמה הבנק ייתן לי? אם בנק היה נותן, לצורך העניין, פעם נתן איזשהו סכום, לא יודע, על 1,000,000 שקל, היו משלמים 4,000, 4,500 שקל, היום זה פתאום כבר 5,500 ו6. ולא נדבר על סכומים גבוהים יותר, ככל שהמחירים עולים, הזוגות צריכים. אז אני מבינה שגילי שכנע אותך שהנדל"ן במשבר. לא, הנדל"ן במשבר כן, אבל שוב, זה לא מתבטא בירידת מחירים, זה מתבטא בהרבה דברים אחרים, והצרכנים יכולים לנצל את זה. אז בוא, זה מביא אותי באמת לשאלה השנייה. זוג רוצה לקנות דירה. מה עליו לעשות? דיברנו על זה ככה די בהרחבה, והייתי מעוניינת שככה תבוא ותגיד מהצד דווקא של הייעוץ שלך מבחינה מול הבנק, משכנתה. אז קודם כל, שזוג מחפש לרכוש משהו, הוא צריך לדעת קודם כל מה היכולות שלו. כן. ולשבת ולעשות איזושהי בדיקת התכנות למשכנתה. יכולות ביחס למה? לדירה שהוא רוצה... ביחס להכנסה שלהם קודם כל. כי בסוף מה שמעניין בנקים זה לא אם יש לך 10 מיליון שקל בעובר ושב, זה מעניין אותו כמה אתה יכול להחזיר כל חודש. וזה דבר שאפשר לדעת אותו. כלומר, לשבת ולדעת בדיוק על פי המשכורות, אם אתה עצמאי זה קצת יותר מורכב, אבל שני שכירים שיודעים פחות או יותר מה הם מכניסים ומה הם יכניסו, יש איזושהי תקרת זכוכית שבנק יאפשר להם ללוות. האם זה עומד בכלל במה שהם מחפשים? האם זה מקדם אותם לקראת עסקה שהם רוצים? זאת אומרת, מה שאתה אומר בעצם, זוג שרוצה לקנות דירה, אל תחפשו את הדירה קודם, תבינו איזה דירה לחפש. מדויק, ממש ככה. תבינו איזה דירה לחפש, תבינו למה מה אתם יכולים לממן, מה תקבלו אישור, וחשוב להוציא אישור עקרוני כמובן מראש, לדעת שאתם בכלל בעסקה. כי אני נתקלתי בהרבה זוגות שמגיעים, ויש להם תוכניות מאוד גדולות, אבל בפועל הם לא יכולים להרשות לעצמם את הדירות שהם מחפשים. גילי, מבחינת האחריות מקצועית של עורך דין, נניח שאתה עכשיו מלווה זוג בדרך לקניית דירה,
אתה מחויב לשאול אותם מבחינת היכולות שלהם, זאת אומרת, האחריות המקצועית שלך אומרת, אם אתם עכשיו קונים דירת 6 חדרים, יש לכם בכלל את זה אישור עקרוני של המשכנתא, זאת אומרת, זה משהו שאמור לעניין אותך כעורך דין למקרקעין? תראי, זה מעניין אותי, אני לא יודע מצד בתי המשפט. אני כן יכול להגיד לך ברמת הרשלנות המקצועית, כן. שנכון להיום, שנת 2023-2024 במדינת ישראל, 90% מתביעות הרשלנות נגד עורכי דין היו בנושא מקרקעין. כן. בתי המשפט מאוד מאוד לא נוטים להקל עם עורכי הדין בעניין הזה, גם בנושאים שאני חולק עליהם דווקא. תראי, היום הם דורשים מעורכי הדין לעשות בדיקה תכנונית, ובדיקת הטאבה והמון בדיקות מסביב. אבל בסוף זו אחריות שלנו, כי הלקוח שלנו, או הצורך שלנו שהוא יצא מרוצה ויצא טוב, אני לא רוצה שהוא יצא בנזק, אם זה באחריותי יותר או באחריותי פחות. והואיל ואתה אמור לפחות, שיהיה לך איזשהו ניסיון מסוים, אתה אמור להציג אותו ללקוח. כלומר, אני היום, תשובה היא כן, כשלקוח בא אליי ורוצה לקנות דירה, אז אני מסכים לחלוטין עם מה שאיתי אמר. הדבר הראשון שאני שואל את הלקוחות שלי היום, זה שואל אותם אם קיבלו אישור עקרוני, הם הולכים לקבל משכנתא. זה לפני הכל, אנשים לא יודעים. הוא אומר, כן, ראיתי דירה והמחיר מצוין, ואני רוצה לקנות, ובוא נקנה, ואחר כך אני... אבל אני לא מסוגל. לא, הוא לא יודע שהוא לא מסוגל, הוא פשוט לא בקיא בנתונים. הוא יודע, יש לו איזה כלל שהוא מכיר, שאומרים, היי, משכנתא, יופי, אז אני משכנתא, והוא עושה לעצמו איזשהו חשבון מתמטי. שבדרך כלל זה לא מתכתב עם המציאות. לא משקף את המציאות. כנראה, הוא לא מבין את הניואנסים הקטנים של הבנקים, וההחזרים, ואיך זה עובד. הוא עושה איזשהו חשבון, ואומר, יופי, בוא נקנה, אבל אם אתה לא יושב מולו, ואומר, אדוני, לך תביא אישור עקרוני, אז יכול להיות שההסכם המשפטי שתעשה יהיה מדהים ומצוין, אבל בסוף לא יהיה לו כסף לשלם, נתקל בזה הרבה במשפרי דיור. אתה יודע, אתה ככה מראים לי, משפרי דיור בתקופות של ריביות אפס, ושהיה נדל"ן בשיאו, היו קונים לפני שהם מוכרים. היום הם לא יעזו לעשות את זה. היום הם לא יעזו לעשות את זה, כי הם לא יודעים מה שווה הנכס שלהם. ואם הם גבוליים במחירה, זה גם משהו שמגביל אותם במשפרי דיור, ולא יודעים אפילו לאיזה עסקה ללכת, והדבר הזה יוצר להם תקיעות. כלומר, מי שרוצה להשתמש ברוב ההון של הדירה שלו, כדי להתקדם לדירה חליפית, הוא בבעיה, אם אין לו את הקריות הנכונות. ואני ממליץ להם חד משמעית, למכור לפני הכל, במיוחד תקופה כזו. אז זה מוביל אותי לשאלה של, אתה יודע, אנחנו כישראלים תמיד מנסים למצוא פתרון ככה, לא זלה, אם זה בכל מיני מבצעים, אם זה בכל מיני דברים. אני עכשיו רואה דירה, והקבלן אומר לי, אין לי ליווי בנקאי של הבנק. האם אתה מציע לזוג להצטרף לפרויקט כזה, למרות שזה באמת מוזיל באופן משמעותי, ואנחנו נבין גם למה זה מוזיל באופן משמעותי את מחירי הדירות? כאילו שהקבלן אומר שאין ליווי בנקאי. אני חושב שהתשובה בשאלה. התמונה בגוף השאלה. אני אתחיל מהסוף. הסוף, עוד פעם, שלי, גילי, כעורך דין שמייצג מהניסיון שלי, ממה שאני מכיר, קודם כל, כמה שנים אתה עורך דין? אנחנו ככה עשינו רק הקדמה של השמות, אבל לא באמת ירדנו לרזולוציות על הניסיון המקצועי שלך. אני בתחום כ-15 שנה בערך. בעיקר מתעסק במקרקעין. מדירות ועד התחדשות עירונית. לגבי השאלה שלך עוד פעם, אני מתחיל לאסוף, התשובה שלי היא לא. אתה לא היית ממליץ. לא, אבל, עוד פעם, אני לא יכול להגיד שמי שממליץ הוא חוטא גדול, או שהוא עושה משהו שהוא לא חוקי. צריך להסביר את הדבר הזה. קודם כל נסביר מה זה ליווי בנקאי בכלל. אז אני אסביר. חוק המקרקעין, יש לו איזשהו מסלול של הבטחת רוכשי דירות. שהוא חוק חשוב מאוד, שיצא אחרי מה שאנחנו מכירים כאירוע חפציבה של פעם, של בריחה עם כספים של רוכשים, וקטסטרופה גדולה במדינת ישראל, ואז נחקק חוק הגנת רוכשי דירות, חוק המחר, חוק חשוב מאוד. וחוק המחר קובע ביטחונות, ויש שני מסלולים, אני לא רוצה להרחיב בזה יותר מדי, אבל בגדול, יש שני מסלולים של ביטחון. הביטחון הטוב והפרקטי, ומה שעושים בו רוב החברות הגדולות בדרך כלל, זה אלמנט של ליווי בנקאי. וזה אומר ברמת הבטוחות דבר נורא פשוט. זה אומר, אתה שילמת כסף, אתה מקבל ערבות מלאה על הכסף שלך. כלומר, יש פנקס שוברים, כמו פנקס צ'קים שיוצא מהבנק עצמו, הבנק שמלווה את הפרויקט. כן. אני בא רוכש, אני משלם 200,000 שקל, תוך 14 יום בערך, בסדר? בהתאם להנחיות של הבנק, אני מקבל אליי ערבות בנקאית מלאה על ה-200,000 שקל ששילמתי. פחות המע"מ. כמה פעמים הגיעו לך לקוחות, אמרו לך, למה אני לא קיבלתי? נכון, אבל יש קרן שמטפלת במע"מ, לא רוצה להיכנס, לכן לא נכנסתי לזה. אמרתי בגדול... בגדול... לא שגם אני קיבלתי עכשיו צ'ק כזה. נכון, בגדול הכסף שלנו מכוסה. בסדר? יש לנו ערבות מהבנק. עכשיו, חלילה וחס,
חלילה וחס. היזם נקלע לקשיים, פרויקט נכנס לכינוס, ואין מה לעשות. שתי אפשרויות. האפשרות האחת היא שהבנק פורס כנפיים על הפרויקט, ממנה כונס נכסים, מביא קבלנים, מסיים את הפרויקט, מוכר דירות. האפשרות השנייה שהבנק קורא לרוכש ואומר לו, הנה הכסף, קח ולך. האפשרות השנייה שהבנק אומר, קח את הכסף, קח ולך, לא קרתה מעולם במדינת ישראל. בסדר? אין בהיסטוריה של מדינת ישראל פרויקט שקרה שהיזם נקלע לקשיים בליווי, והבנק אמר, קחו את הכסף, לכו הביתה. תמיד, הבנק מסיים את הפרויקט, ממנה כונס, מסיים את הפרויקט, מוסר דירות. אירוע לא נחמד, אבל פתיר, קורה. יש מה שאנחנו קוראים בעגה שלנו, יש אבא ואמא לפרויקט, יש גוף גדול, הבנק שם הרבה יותר קל, הרבה יותר פשוט. המסלול השני, שעוד פעם, הוא מסלול חוקי, הוא קיים בחוק. הוא מסלול שאומר, אנחנו, אין בנק מלווה, אין ערבות מלאה על הכסף של הרוכש, אבל שני דברים. א', אתה מקבל הערת אזהרה על שמך בטאבו, בסדר? זאת אומרת שידעו שהדירה הספציפית הזאת מיועדת לך ואף אחד אחר לא יוכל לקנות אותה, ואת הכספים שלך אתה תשלם בהתאם להתקדמות הבנייה, כמו שקבע החוק. לפי כל קצב התקדמות, אתה משלם X כסף, החוק קבע מנגנון מסודר, בטבלה מסודרת, איך וכמה משלמים בכל שלב. אוקיי? זה מנגנון שאני לא אוהב אותו, אני לא חושב שהוא חכם, אני לא חושב שהוא נכון, אני לא חושב שהוא מאבטח. על הרוכש. הרי בוא נלך ליום השחור שקורא לו הרוכש, והיזם נעלם וקרס ואין עם מי לדבר. עכשיו אני עומד עם בניין, תקוע, יש לי הערת אזהרה בטאבו, זה מאוד נחמד, שילמתי חלק מהכסף בצורה מסוימת שאמורה להיות הולמת את התקדמות הבנייה, ולא בטוח, לא תמיד בטוח, כי זה לא לוקח בחשבון אם היו נזקים, הבנייה הייתה טובה, הייתה פחות טובה, יש ליקויים, אין ליקויים. עכשיו אני צריך להתאגד עם יתר רוכשי הדירות, אני צריך למנות כונס נכסים, אני צריך לנהל את כל האופרציה הזאת בבתי משפט, ולמנות כונס, להביא קבלנים ולסיים את הבנייה ולראות כמה זה יעלה לי. וזה פקטור של זמן, מן הסתם. זה פקטור של זמן ואנרגיות וזמן ויכולת ומקצועיות, ואני לא יודע מי... עוד פעם, אני חוזר ואומר, זה חוקי. אני לא חושב שזה דבר נכון. יש כאלה שהולכים לזה כי המחיר מאוד מאוד אטרקטיבי, כמו שאמרת, והם אנשים שבאים מעולם העסקים ועולם הנדל"ן ומוצאים מציאות בצורה הזאת. עוד פעם, לא משהו שאני מציע לזוגות שבאים אליי לא מתאים לכל אחד. דירה ראשונה, או רוצים לשפר דיור, או רוצים לקנות דירה בנחת, להיכנס לגור. אני לא חושב שזה המקום. דרך אגב, אני רוצה דווקא להתייחס לנקודה של הליווי הבנקאי דווקא, מעולמות המימון. הקבלנים מנצלים את זה היום לטובתם, הם מבינים שהמימון הבנקאי הוא מאוד יקר. ומכיוון שהוא מאוד יקר, והם לא רוצים להיכנס לפלונטר הזה, הם מגלגלים את זה לרוכשים. ואנחנו רואים את זה בתופעות. בהתחלה היינו רואים 30-70, 30% הון ראשוני, ו-70% מימון, וזה ירד ל-20-80, היום זה גם הגיע ל-10-90, ואנחנו נתקלים הרבה בפטור מריבית והצמדה, וקבלנים שמשלמים את הריבית ואת ההצמדה עבור הלקוחות. אנחנו נקדיש באמת שאלה על פיתויי קבלן, אבל אני רוצה לשאול אותך ולהחזיר אותך למה שגילי אמר, הבנק יאשר משכנתא אם במקרה תלווה לקוח שיגיד, אני כרגע רוכש דירה בלי ליווי בנקאי? זה לא סיכון מבחינת הבנק? זה סיכון מבחינת הבנק, אבל הבנק ידרוש את הביטחונות מאותו יזם, כדי לאפשר את זה. זה לא עסקה פשוטה, זה לא עסקה שבטח צריך להסתמך עליה בצורה מימונית, צריך לבחון אותה טוב טוב לפני שנכנסים אליה. אני לא אוהב להיכנס לעסקאות כאלה מימוניות, כי אם לא מכירים את ההשלכות. אבל אם מכירים את ההשלכות, ובאמת יש שכר בצידה של העסקה הזו, אז כן, שמעתי גם על עסקאות כאלה ללא ליווי, שהן נפלאות, אבל הן בטח לא מתאימות לזוגות צעירים, ובטח לא מותאמות לפרופילים שדיברנו עליהם קודם. הבנתי. טוב, חברים, אנחנו נצא להפסקה של שיר. הפעם אני בחרתי את השיר, אני מתנצלת. שיר יפה. למרות שהתאיתי אותך לחשוב שאתה זה שתבחר את השיר, אבל לא. אופיר הזכיר לי שאני כבר בחרתי את זה מזמן. אז אנחנו נצא להפסקה, ואנחנו נמשיך לדבר על כל סוגי הדירות ומה שיש בשוק בעצם.
עכשיו כשפתחו את הדרך אל הים, אני רוצה להצטרף אל כולם וללכת בלעדיך. אני רוצה להתעטף בכל הבגדים שלא לבשתי שנים, לפתוח לי רווחה פריסים חלוטים ולצרוח. רוצה להיות חופשייה, לא תלויה באהבה או בכסף או במקום. מילים שאמרתי קטנות ממני היום. רוצה להיות הזמן שלי מתפזר. אישה בימינו תמיד אמרת צריכה להסתדר, ואם יש לי על מה להצטער זה רק על זה שלא עשיתי את זה מוקדם יותר, שלא הסתכלתי לך בעיניים, איך לא העזתי להגיד לך אני ממשיכה. רוצה להיות חופשייה, לא תלויה באהבה או בכסף או במקום. מילים שאמרתי קטנות ממני היום. רוצה להיות חופשייה, לא תלויה באהבה או בכסף או במקום. מילים שאמרתי קטנות ממני היום. רוצה להיות שרית חדד, לא סתם בחרתי את השיר הזה, אתם יודעים, רוצה להיות חופשייה. חופשייה כלכלית. אז זה בדיוק העניין, האם חופשייה כלכלית זה רכישה של נכס נדל"ני? עכשיו, אחרי מה ששמעתי שהנדל"ן במשבר, לא יודעת. אני אשקיע ביהלומים. לא, בסוף, זה לא שנדל"ן במשבר, פשוט צריך לדעת איך לגשת אליו, אנחנו לא בריביות אפס איפה שהיינו, העולם הוא שונה. אנחנו את ה-15 שנה האחרונות, ה-10 שנים האחרונות, הבנו ריבית אפס, אנשים רצו ונסעו ברכבים שהם לא יכולים להרשות לעצמם, וקנו דירות שהם לא יכולים להרשות לעצמם, והתקופה הזאת הסתיימה. אז אני רוצה לשתף אותך משהו, את שניכם. אני נוסעת ברחבי מרכז הארץ, גם לכיוון עבודתי, גם סתם באופן כללי מטיילת באזורים, לא מטיילת, נוסעת. אני רואה מלא שלטים, 0-10% תשימי, 5%, בקיצור, מה עדיף? בואו נדבר רגע על, עכשיו אני רוצה לקנות דירה יד שנייה.
בוא תחלק לי את זה לסוגי האנשים, למי זה מתאים, למי זה פחות מתאים. אוקיי, קודם כל, יד שנייה זה לא קשור לכל המבצעים האלה שאת רואה. ברור. יד שנייה זה... זה רק פרזנטציה שלי. כן, ודאי, זה כלומר... זה רושם שאני מקבלת, כן. זה אנשים שהחליטו למכור את הדירה, או החליטו לשפר דיור, ובסוף שם צריך להביא את כל הכסף, כלומר... משפרי דיור, הכוונה היא, אדם שיש לו דירת 4 חדרים, רוצה לעבור לדירת 5 חדרים. קנה כבר 5 חדרים שנה שעברה בפריסל שהיה לקבלן, ועכשיו הוא צריך להביא כסף. כן. אגב, יש לזה השלכה במיסוי, שזה גילי, אם נסתם יכול להגיד לנו, נכון? משפרי דיור, אני חושבת שיש לזה זמן שאפשר למכור את הדירה הקודמת. אין הגדרה במס למשפר דיור. כל מה שהמס מדבר בגדול, ההבדל הגדול הוא אם הדירה שאתה רוכש היא הדירה הראשונה שלך, או לא. ואם אני עוברת מדירת 4 חדשים ל5 חדרים, אין לזה רלוונטיות. עוד פעם, שוב, בוא נעשה על זה קצת סדר. פוקוס, כן. כן, פוקוס. כשאדם רוכש דירה שזו הדירה היחידה שלו, שהולכת להיות לו, אז מצבו באופן כללי ברמת מס הרכישה שלו, בסדר? כשאדם רוכש דירה יש לו מס רכישה, כשאדם מוכר דירה יש לו מס שבח, אני כרגע מדבר רק על מס הרכישה לגבי הרוכש. שהשתנה דרך אגב. השתנה, נכון. מס הרכישה השתנה, עוד מדברים שהולך להשתנות עוד, יש כל מיני, תמיד משחקים מס הרכישה, כבר מ-2017 הוא עולה ויורד כל הזמן, משנים את מדרגות המס. לא, השקף לא רלוונטי. וכו' וכו'. בכל אופן, כשאדם רוכש דירה שהיא הדירה הראשונה, מדרגות המס שלו נמוכות באופן דרסטי. כלומר, עד דירה יחידה, נכון? לא דירה ראשונה בהכרח. לא, דירה יחידה. כל עוד הולכת, סליחה, יכול להיות שטעיתי בהגדרה, כשזו הדירה היחידה שהולכת להיות לאותו אדם שקונה את הדירה, מדרגות המס נמוכות מאוד, זאת אומרת שהיום, נכון להיום, עד 2 מיליון שקלים הוא במדרגת מס 0. ומעבר לזה יש כל מיני מדרגות מס, צריך להכיר את זה, על כל כמה מאות אלפי שקלים נוספים, מדרגת המס עולה מ-3.5% ל-5% וכו' וכו', עד שהוא מגיע למדרגה הגבוהה של 8%. כן. בסדר? זה איזשהו מדרוג כזה שיש למדרגות המס, אבל עוד פעם, ברמת מחירי דירות של עד 2 מיליון שקל, הבן אדם יהיה פטור ממס רכישה, זה לא האדם, זה צריך לשים לב שמדובר על תא משפחתי. זאת אומרת, כן. בעל ואישה, הם תא משפחתי אחד לעניין מס רכישה. אם לבעל יש דירה על שמו, או להפך, לאישה יש דירה על שמה, והבעל או בן הזוג רוצה לרכוש דירה נוספת, ההתייחסות היא לתא משפחתי. זאת אומרת, זו תמיד תראה כדירה שנייה, כי מדובר על תא משפחתי, צריך להבין את זה, אנשים לא יודעים את זה תמיד. למרות שאפשר לעשות הפרדה. לא התקלת פעם בהפרדה שהבעל, אם הם לא רשומים כנשואים, אם לא רשומים כנשואים, ולא ידועים בציבור, או צריך הסכמי ממון, זה כבר תחומים אחרים. זה כבר אנחנו נעשה תוכנית על תכנוני מיסוי שגילי... בדיוק ככה, אבל באופן כללי, רשות המיסים, רשות מיסוי מקרקעין, מתייחסת לתא משפחתי, כי תא משפחתי אחד, גם בני זוג, גם ידועים בציבור. אז בואו רגע נדבר על דירות יד שנייה. חילקת את זה ככה לשני סוגי אנשים שמתאים להם. אז קודם כל, הסוג הראשון הוא משפרי דיור שלא מסתמכים על הדירה שלהם כרגע. הם אמנם הולכים לגילי ורושמים אותה דירה חליפית, אבל הם לא מסתמכים על ההון כדי להתקדם לעסקה הבאה. בואו נעצור שנייה רגע, אני רק אסביר על דירה חליפית, כי זה נורא חשוב למה שדיברתם. אוקיי. דירה יחידה יכולה להיות, כשאין לי דירה בכלל, ואני רוכש דירה שזו דירה יחידה שלי, וזה יכול להיות ברמת מה ששאלת קודם, למשפר דיור. כלומר, אם יש לי היום דירה שהיא דירה יחידה שלי, שהיא דירת 4 חדשים, לפי הדוגמה שלך קודם. בסדר. ואני רוצה לרכוש דירת 5 חדרים. בסדר? אני לא רוצה למכור את שלי, להישאר בלי דירה, ואז להתחיל לחפש דירה. רשויות המס מכירות בעניין הזה. ולכן רשויות המס עושות הדבר הבא, מה שדיבר איתי בעניין דירה חליפית. בסדר? יש אופציה במיסוי מקרקעין, שאני ארכוש דירה, היא כרגע, כשאני רוכש אותה, היא דה פקטו, היא דירה שנייה. נכון. אבל אני רושם אותה ברמת המיסוי. אני מדווח עליה כדירה ראשונה, כאשר אני מתחייב למכור בתקופת זמן מסוימת את הדירה שכבר יש לי. ואז רשויות המס יקפיאו את שומת המס, בסדר? הם כרגע, הם עשו אותה כמו דירה יחידה, ימתינו לתקופת הזמן שתעבור, אנחנו נצטרך לדווח להם בתקופת הזמן הזאת שמכרנו את הדירה הקודמת, לפי דוגמתך, דירת 4 חדרים שלנו, ואז המס יהיה סופי לפי דירה יחידה. אם לא מכרנו והחלטנו להישאר עם 2 דירות, נצטרך לשלם חזרה לפי מס גבוה של 8% על כל הסכום. חשוב לציין שדרך אגב, הבנקים לא רואים דירה חליפית כמו דירה יחידה. הבנקים, האחוז מימון של הבנקים הוא 70% לעומת 75% על דירה יחידה.
שזה דבר שלפעמים אנשים נתקעים איתו, כלומר, יש פה 5% על דירות שהן יקרות, זה יכול להיות בין go ל-no go. נכון. אז רשות המיסים אמנם מכירה בזה, אבל הבנקים פחות. הבנקים נותנים על זה 70% מימון על דירה חליפית. אז פה חילקנו, כמו שאמרנו, יש לשני סוגים, את האלה שחייבים למכור ואלה שלא חייבים למכור, כדי לממן את העסקה הבאה. בדרך כלל, שבן אדם יתחייב לדירה ומחכה לסכום הזה של המחירה, הוא נמצא בלחץ מאוד גדול. ושמה אנחנו כן נראה מחירות מתחת לשוק, ושמה אולי כן נראה איזשהו מיני משברון בעולמות של אין ברירה, כי צריכים לעמוד בתנאים של הדירה החליפית, ולמכור את הדירה הקיימת ולהתקדם לעסקה הבאה. איפה אנחנו רואים דירה מקבלן, שזה עולם אחר כבר, שם אנחנו רואים כל מיני אפשרויות מימון שמאוד מאוד מסייעות לרוכשים. כמו שדיברנו על זה קודם, כשקבלן מגיע לליווי הבנקאי ומשלם עבורו המון כסף, הוא פיצח את השיטה, הוא אמר, למה שאני אשלם כל כך הרבה כסף? אני אשלם את הכסף של הרוכשים שלי. הרוכשים ייגשו לבנק, ייקחו משכנתה, ואני אשלם להם את הריבית ואת ההצמדה לתקופה מסוימת. התחיל בהתחלה לאיזשהו גישור של 3 שנים. עכשיו אנחנו כבר גם נתקלים ב-10, ואיזשהו שלט שנתקלתי אפילו שהם ריביות שהן הזויות, 3% לא צמודה לריבית, לא צמודה למדד, סליחה. אבל הוא מוגבל בזמן. הוא מוגבל בזמן, והקבלן משלם מראש לבנק, ומחייב ומה שנקרא גובה את ההפרש. כלומר, משלם את זה לבנק, והלקוח בסוף נהנה מזה. הוא נהנה מריבית, ריבית מאוד מאוד נמוכה ומאוד אטרקטיבית. שווה לבדוק את זה היום, זה לא יישאר עוד הרבה זמן, לדעתי. ככל שהשוק טיפה יתרומם, כמו שגילי אומר, אחרי המלחמה דברים יראו קצת אחרת. זה דברים כדאי לנצל אותם היום, ולבדוק אותם לעומק, ויש המון אותיות קטנות ששווה לבחון אותם. אתה בעד העניין הזה שאומרים, תשים היום 20%, 20-80, 15-85, זה קצת, לפי דעתי, יש פה אלמנט קצת של איזו כניסה לבועה נדל"נית שיכולה להתפוצץ אחרי כמה שנים, כי אתה יודע מה קורה איתך ב-2023, אתה לא יודע מה יקרה איתך ב-2027. את מחזירה אותי בדיוק לבדיקת התכנות. כלומר, אתה נכנס לעסקה, לא משנה אם היא 20-80 או 15-80, זה לא משנה. אתה צריך לראות איך אתה יוצא ממנה. ומה התוכנית האסטרטגית שלך, והאם אתה תוכל לקבל משכנתה כשתצטרך. אבל זה בדיוק מה שאני מדברת. הרבה אנשים אומרים, זה נראה להם אטרקטיבי. דוגמה, יש איזשהו פרויקט שראיתי. שים 5%. שאתה אומרת לך, אוקיי, 5% זה בסדר, ועוד 4 שנים אני אתמודד עם מה שיקרה. אז כלומר, אין לך שום תוכנית. וזה בדיוק האלמנט השיווקי, שלפי דעתי הקבלנים היום נשענים עליו. זאת אומרת, הצורך בדירה, ותשים עכשיו את ההון הראשוני שיש לך, שהוא ביפר הרבה פחות ממה שהתכוונת לשים, ועכשיו לך ותעשה את הבדיקת התכנות. את הקבלן זה לא מעניין. בוודאי, ברור. הקבלן מכר את הדירה באותו הרגע. בוודאי, זה בדיוק העניין. 5% סיפק אותו בשביל לבוא ו... נכון. זה דיל חכם מאוד. אנחנו במדינת ישראל ידועים בזה שאנחנו אלופים בלגייס כרטיס אשראי, בלי לדעת מה יהיה בסוף החודש, נכון? אז זה בדיוק הכניסה. אז אני אומר, זה בדיוק הכניסה לבועה שדיברתי עליה. זה מה שאנחנו עושים בכסף שהוא יותר קטן בעסקאות אשראי כל החודש, בלי תכנון מראש, כי כרגע זה קיים, נתמודד בסוף החודש. בוודאי. ויש כאלה שאין להם תכנונים, והם יקנו היום כי משלמים 5% או 10% או 15%. כל תלוי שאלה של כמה יש לך נזיק בבנק, ואתה לא רוצה לשים אותו. אתה אומר, חבל, הוא יישב בבנק, מה הוא יעשה? 3% לשנה? בוא נקנה דירה, יש לי 15%, נקנה היום, או 36 חודשים לדבר. ושצריך לדבר, אז זה מתפוצץ. השאלה אם הבדיקת התאחדות הזאת היא באמת רלוונטית לעוד 3 שנים. אתה מבין למה אני מתכוונת? א', היא רלוונטית, כי מקבלים איזשהו סדר גודל. ומשכנתה, מה שנקרא בצורה הזאת, אפשר גם לקחת בשלבים. כלומר, לסגור את המשכנתה כבר היום, את המסגרת שלה. לצורך העניין, אני כבר היום יודע שאני צריך 2 מיליון שקל משכנתה. אז אתה, מה שנקרא, אתה מפעיל אותה, לוקח את 100,000 שקל הראשונים, אחר כך עוד 200,000 שקל. אתה צריך לבוא ולתכנן את הצעדים שלך ולקלקל את עצמך בצורה נכונה, אבל לא לבוא ברגע אחד ולהגיד, עוד 4 שנים נדאג למשכנתה. לא, זה לא עובד ככה. 4 שנים זה הרבה זמן, האמת. לא מכיר עסקאות שזה... יש. 4 שנים. זה חשוב בעניין הזה לומר. יש המון שעושים את הדבר הזה, משלמים 15% או 20%. או 5%. או 5%. אני עוד לא נתקלתי, זה חדש. היום ראיתי פרסומת בכביש, בדרך מהעבודה. פעם ראשונה ראיתי את 5% האלה. אני אגיד לך, רק קח את הדירה, בוא תתן רק תחתום. פעם ראשונה נתקלתי היום ב5%. אני מכיר את ה-20-80, זה רץ כבר לא מעט שנים. אבל יש המון שעושים את זה. הם משלמים 20%, כשהמגמה אומרת
לקראת סיום התקופה, נכון, אני אמכור את התחיל לדאוג. הדירה, לא, אני אמכור אותה, זה עניין של משקיעים. כי הרי הזמן מעלה את ערך הדירות. מה לעשות? נכון. אנחנו חיים במדינה שערך הדירות עולה ועולה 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 ועולה, ואם הוא יורד, הוא יורד בפרומיל, לעומת מה שהוא עלה עד עכשיו ומה שהוא יעלה בעתיד. אז אנשים אומרים, אני לא יושב עם 15% בבנק, אני אשלם את זה לקבלן, תהיה לי דירה רשומה, היא בינתיים נבנית, ערכה עולה, ולקראת 36 חודשים, או לא משנה, סיום התקופה, שבדרך כלל זה 36 חודשים, אני אמכור את הדירה. השאלה הקבלן מאפשר את זה? ואני ארוויח את הפיק הזה של העלייה של 400, 500 או 300 אלף שקל של הדירה, ואני, כמו שקוראים אצלנו, נעשה סיבובים. עכשיו זה מצוין, רק מה שאנשים לא יודעים, שבעסקאות בליווי בנקאי אגב, שזה טוב מאוד, הבנק המלווה לא נותן למכור דירה, עד שקיבלת טופס 4 ומסרו לך את הדירה. ואז זה אומר שאתה לא יכול למכור אותה, לפני ששילמת את כל הכסף. ואתה יכול למכור את הזכות? ואז אתה נמצא במשבר גדול. למכור זכות זה מה זה למכור זכות? למכור זכות זה אופציה. אופציה, או מחירת אופציה, עסקה במקרקעין לכל דבר, גם זה אנשים צריכים לדעת. מחירה באופציה במקרקעין היא מחירה. היא מחויבת בדיווח במיסים, והכל צריך להיות כרגיל. בניואנסים שצריך לדעת שם. אבל באופן כללי, אנשים צריכים לדעת. אם אתה רוצה לעשות איזשהו כל מיני סיבובים, כמו שדיברנו בדירות, ולהרוויח את ה-X כסף בעלייה, אתה צריך לוודא באופן חד משמעי, שלא ישתמע לשתי פנים, שאתה באמת יכול למכור את הדירה תוך כדי הפרויקט. מה שבדרך כלל לא קורה. זה חלק מהתכנון. כלומר, אם זה התכנון של האדם, וליוויתי עסקה כזאת, היא סופר מורכבת בגלל ערבות חוק המחר. כלומר, עוד לא הגיע טופס 4, הגיע רוכש, וצריך להסב לו את כל הערבויות. נכון. שזה עוד פעם, זה דבר שהוא אפשרי. הבנקים לא מאפשרים את זה, כי הבנק אומר, תשמע, אני לא הולך להשתתף באירועים בסדר גודל של הסבת ערבויות, כדי שאתה תרוויח. אדוני, תסיים, רכשת דירה, יש לך ערבויות בנקאיות, תסיים, תשלם, תמכור, תרוויח. לא על גבי. אבל שוב, זה לא חד משמעי, כי יש עסקאות שניתן לעשות את זה. אמרתי, צריך לבדוק שזה אפשרי. ולהכין את הקרקע לזה. נכון, נכון. לדעת שזה עוד פעם ההיתכנות. כלומר, אני יושב עם הזוג, אומר, רגע, אתה מתכנן למכור את זה לפני? בוא נדבר על זה. בוא נחשוב אם זה הכיוון. אם זה הכיוון, אנחנו צריכים להערך לזה. בוא נדבר רגע על החלום של כל אם יהודייה, שהבן שלה או הבת שלה יקנו דירה מקבלן. מה החסרונות בדיור, לקנות דירה מקבלן? מה החסרונות? כמו לצורך העניין איחורים במסירה, כל הדברים האלה שצריכים לקחת אותם בחשבון. אני לא יודעת אם לקרוא לזה חסרונות, אבל לקרוא לזה כן את כל הדברים שצריך לצפות, שאתה קונה דירה מקבלן. אני לא רואה חסרונות לקנות דירה מקבלן, בגדול. אוקיי. פשוט, השאלה אם זה מתאים. מבחינה תכנונית, לצורך העניין, איחורים במסירה זה משהו שצריך לקחת בחשבון? שוב, זה גילי יגיד לנו, אם זה מעוגן בחוזה, איחורים במסירה זה דבר שקורה ויקרה. אני קודם כל חושב שלקנות דירה מקבלן זה נפלא. דירה חדשה זה תמיד נחמד ונעים וטוב. מה צריך לקחת בחשבון? עזבו את הערבויות, רק הבדק, שאני קונה דירה ויש לי אחרי זה בדק ואחריות על הדירה ועל המערכות, זה נותן איזה שקט, אנשים אוהבים את הדבר הזה, כולנו אוהבים את זה. לקנות דירה בשקט, היא דירה חדשה, יש לי אחריות, צריך לוודא שאתה קונה מקבלן שנשאר אחר כך, ויש לך עם מי לדבר, כי יש גם כאלה שפשוט פותחים חברות פרויקט ונעלמים אחר כך, וגם זה צריך לשים טוב, טוב, טוב לב כשקונים דירה. צריך לבדוק את הביטחונות? ביטחונות דיברנו קודם שזה ודאי צריך לבדוק. זה בכלל אין שאלה. ותכנון של מס רכישה מן הסתם? זאת אומרת, יש הרבה אספקטים לדירה מקבלן, זה לא דווקא. לא, עוד פעם, תכנון של מס רכישה הוא רלוונטי גם מקבלן וגם לא. כן, אוקיי. אנחנו מדברים על דירה מקבלן. דרך אגב, גם דירה יד שנייה, סליחה גילי גם מסכים איתי, אני תמיד ממליץ לעשות תמיד שמאות גם מוקדמת, לדעת למה אתה נכנס. לבוא, לבדוק, זה בנוי נכון, זה רשום נכון, פתאום אתה מגלה שהסלון הוא לא הסלון והחדר הוא לא חדר. בנק לא קופץ לעסקאות כאלה. כלומר, מבחינה מימונית זה נפסל במיידית, ולא תיכנס ותחכה לסבסוד הבנקאי, ותגלה פתאום שאין לך מימון לעסקה כזאת. כלומר, זה דבר שהוא סופר קריטי. עכשיו אנשים רכשו, אני מדברת על המלחמה, אנשים רכשו דירות, הקבלנים הודיעו להם במייל יבש שיש איחור במסירה. אז בואו נדבר על הדברים שצריך... בואו נדבר רגע על איחור במסירה, זה ככה שם כולל משהו ש... יש דברים שרוכשים מקבלן וצריך לשים... קודם כל, יש נקודות שצריך לשים לב אליהן. אני לא אומר שהן בעייתיות, אבל הן בעייתיות ברגע שלא שמת לב. בדיוק. בסדר? כוח עליון, אני מת על הסעיפים האלה. נושא אחד שאנשים נכנסים למחר לקנייה של דירה מקבלן, יש להם איזשהו ביטחון כזה, שיושב אצלם ואומר, זה קבלן.
נכון. ואם הקבלן אמר שהוא ימסור לי את הדירה בתוך 24 חודשים, אז הוא ימסור אותה בתוך 24 חודשים. מה זאת אומרת? זו חברה רצינית, זה קבלן, ולצערנו זה לא קורה. בסדר? זה לא קורה. ברוב העסקאות לדעתי היום, בטח אין לי ספק שבעסקאות שאמורות להיבנות בטווח של הזמן הזה, בהתאם למה שאמרנו קודם, עם העצירות של הבנייה, עם המחסור של הפועלים, יש המון איחורים במסירה. בטח ובטח בעסקאות של מה שעברנו פה במדינת ישראל, הרבה שנים של תמ"א 38, רובן ככולן לא נמסרו בזמן. דירות חדשות. זה מכניס רוכשים לבעיה תזרימית קשה. כן. הם גם משלמים משכנתה, כי הם שילמו כבר ליזם כספים, כחלק מהכספים על הדירה, כי הם כבר הגיעו כבר ל-80 או 90% מהמחיר של הדירה, 10% בדרך כלל מוחזקים רק בסוף, והם עדיין ממשיכים לשכור דירות איפה שהם, עד שיקבלו את הדירה, ואנשים נכנסים מזה לקטסטרופות תזרימיות. איחור כלכלי. ממש, קטסטרופה. אז צריך לשים לב לדבר הזה, צריך לקחת אותו גם בחשבון של מה שאיתי דיבר קודם, ברמת אני קורא לזה, בוא נקרא, המתווה הכלכלי של העסקה. צריך לקחת בחשבון שיכול להיות באגים שאתה צריך לשים בצד כסף לאיחור במסירה של הקבלן. כי, עכשיו אני נכנס למה שאת שאלת. החוק קובע שעל איחור במסירה, קבלן צריך לשלם. תוך... איזה חוק? חוק המחר? חוק המחר. חוק המחר שדיברנו עליו קודם, הבטחת השקעות של רוכשי דירות חדשות, מבטיח פיצוי על איחורים של קבלן. בסדר? בניואנסים של החוק, אני לא רוצה להיכנס אליהם, ברור. אבל אחרי תקופת זמן מסוימת שהקבלן איחר, צריך להתחיל לשלם כספים בהתאם למחיר הדירה, הסחירות של הדירה באזור, שזה רק ממשיך לעלות, כן? אוקיי. ממחיר הסחירות בארבעת החודשים האחרונים, ל-1.25 אחר כך, ומגיע עד 150% מערך הסחירות של הדירה. פיצוי אגרסיבי. כן. הוגן ואגרסיבי, ככה צריך להיות. אבל ברמת הפרקטיקה, כמו שאני לפחות מכיר את זה, קבלנים לא קוראים לך בזמן האיחור, ואומרים לך, אדוני, מגיע לך צ'ק, מוכן אצלנו במשרד, בוא תאסוף את הצ'ק. זה לא קורה, נקודה. לא קורה. עובד? לא עובד. אני לא הכרתי שזה עבד. ארץ קבלנים חוזרים למה שכולנו מכירים ושמענו באין ספור ורסיות, כן? כוח עליון. כוח עליון. זה לא היה תלוי בי. וזה שנים נמתח בבתי משפט, ובתי משפט לא פרגנו אף פעם ליזמים בעניין הזה, אבל שוב, אני חוזר לרמת הפרקטיקה. זוג צעיר... כוח עליון זה ממש מעניין. כן, אני אחזור לזה. אני רק אומר, זוג צעיר, קנה דירה, עכשיו להגיש תביעה נגד קבלן גדול, להתמודד איתו בבית משפט, לבוא לדיונים, זה דבר שאנשים בדרך כלל נוטים לוותר עליו, או להגיע לאיזושהי פשרה, כי לא בא לנו. והיזמים יודעים את זה, ולכן הם מראש לא שמים את היד בכיס ומשלמים, והם ערוכים לאיזושהי מלחמה. בסדר? כדי לצאת איפשהו באמצע. חוק המחר תוקן בעניין הזה, בכל הנושא של כוח עליון, שתמיד היה לגביו וכל מיני סימני שאלה, ואיך לקבל אותו, ופרשנויות כאלה ואחרות, ובהסכמים זה היה מנוסח כל פעם בצורה אחרת. חוק המחר עשה דבר נורא פשוט, הפנה את זה לחוק החוזים, שחוק החוזים קובע כוח עליון מהו, כל דבר שהיית צריך לצפות, או יכולת לצפות, או שהיית צריך לצפות, פרשנות מאוד רחבה. בסדר? פרשנות מאוד מאוד רחבה ליזמים. סעיף סל לכוח עליון. חד משמעית. אני לא רואה היום, אחרי התיקון של החוק הזה, יזמים שמצליחים להגיע לבתי משפט, ואיכשהו לגרום לבית משפט להאמין להם שהאיחור במסירה נבע מאיזשהו כוח שלא יכלו לצפות, כי היום במדינת ישראל אפשר לצפות הכל. מקורונה ועד מלחמה, ועד מחסור בפועלים, ועד בולענים, ועד כל מיני דברים שאתה רק יכול לדמיין, יש במדינת ישראל. אני לא רואה איזשהו מצב שקבלן יבוא ויגיד בבית משפט, לא הייתי צריך לצפות את מה שקרה, זה ממש, זה דבר חדש שקרה, והופך את זה, אבל עוד פעם, צריך לשים לב, גם בהסכמים, צריך לשים לב שאנחנו כותבים בהסכמים שחוק המחר גובר על כל הוראות ההסכם, זה דברים שצריך לשים לב אליהם. ושאתה רץ לקנות דירה ואתה מתלהב 105% ותביא בסוף, צריך מה שנקרא לעצור וללכת ולבדוק את כל ה... אז בואו רגע נדבר על הפיתויים ככה שהקבלנים מציבים לנו בעולמות המימון שלך. תכניסי לנו לעולם שלך עם הפיתויים. קודם כל זה מביא אותנו לזה שההון שלך הולך וקטן. כלומר, אם אתה אומר, יש לך 500,000 שקל היום לעסקה, אתה אומר, אני לא צריך להשתמש בהכל. הקבלן רוצה ממני רק 10% או 20%.
והיה, לפני שהיה ריביות מאוד מאוד נמוכות, אז הוא הצמיד אותך למדד תשומות הבנייה. כן. וזה הכניס אנשים לסחרור בשלב מאוחר יותר. הגיעו כבר למסירה, חשבו שהם שילמו את הכל, דרך אגב, משכנתה לא משלמת תשומות בנייה. זה דבר שחשוב להגיד אותו, ומגיעים בסוף לנקודה הסופית, וחסר כסף. ועכשיו, ההטבות, כמו שאנחנו מדברים, לדוגמה, יש את הפטור הזה, יש פטור מהצמדות. פטור מהצמדות, מדד מחירים לצרכן, מדד תשומות הבנייה, רק בוא ותיקח. וזוג פה יכול להמשיך ולתת לכסף הנזיל שלו לעבוד בזמן הזה. כלומר, אם יש לו את אותם 500,000 שקל, היום הוא משלם 150, 200 בשביל ההתחלה, 300, כן. וישמור את הכסף שלו, וינצל את המצב הזה של פריסה נוחה וטובה ונטולת הצמדות. למה זה גורם בשוק? אתה חושב שזה גורם לעצירת מחירים או הפוך? אני חושב עצירת מחירים זה דבר כרגע שהוא זה עובדתי. די גמורה, אבל זה לא גורם לירידת מחירים. קבלנים, גילי, שדיברנו על זה קודם, הוא אמר, זו הירידת מחירים. כלומר, ההטבות האלה, מבחינתי זה ירידת מחירים, אבל בפועל, מחיר הדירה לא יורד. אז הקבלן ימלא, ייתן לו עוד כמה דברים בפנים, ויוסיף לו שיפוצים ושדרוגים, ואפילו הנחות במשכנתה. כלומר, ישלם לו את המשכנתה בשנים הקרובות, אבל ממחיר הדירה הוא לא יוריד. כי זה יכול להכניס אותו לסחרור. אי אפשר להוריד את מחיר הדירה. צריך להבין, זה שהוא מעגל קסמים. להוריד את מחיר הדירה, תבינו, קבלן עובד מול בנק מלווה. יש דוח. דוח אפס קוראים לו. דוח האפס מראה את רווחיות הפרויקט. ברגע שהיזם, תוך כדי הפרויקט, חלילה באיזשהו שלב, ירד מתחת לאחוז הרווחיות, כל האורות האדומים בבנק נדלקים. את הבנק, אני אומר לכם, היום לא כל כך, למרות מה שאומרים, שמנסים לעזור ולבוא לקראת, עדיין לא ראיתי איזושהי בשורה בעניין הזה. הבנקים לא עושים כל כך לבוא לקראת יזמים. הם רוצים שדוח האפס יישאר כמו שהוא. או לפחות לא ירד מתחת לאחוז רווחיות. הקו האדום. בדיוק, יש איזשהו קו אדום. ודירה לא נמכרת במצב הזה. מה עושים עכשיו? אז היה בעיה, אנחנו נמצאים בבעיה. ואז היזם, להוריד את מחיר הדירות הוא לא יכול. כי אם הוא יוריד את מחיר הדירות, אז ירדנו מתחת לקו האדום, ואז הבנק נדלקים לו הנורות, כמו שאמרנו. הוא לא רוצה להגיע לזה, ויכול להגיע לאיומים בכינוס או לכינוס. מצד שני, הוא צריך למצוא פתרון, הוא צריך למכור דירות, כי הבנק רוצה לראות מחירה של דירות. נכון. אז הוא מוצא כל מיני פתרונות כאלה, יצירתיים, כאלה ואחרים, כדי לנסות למכור את הדירות. וזה איזשהו מעגל שאי אפשר לצאת ממנו כרגע. זאת אומרת, אנחנו צריכים לראות איך, עוד פעם, כמו שאמרתי בתחילת התוכנית, השאלה למי יהיה אוויר נשימה להחזיק עד סוף המהלך הזה, עד שהשוק הזה יתאושש. יזמים יצטרכו לדעת שהם כרגע לוקחים אשראים, משלמים ריביות גבוהות, מי שהצליח למכור, זכה. אבל אני חושב שבסוף זה רק שאלה של אורך נשימה. הגדולים, בתקופות האלה, הגדולים והחזקים שורדים. הקטנים פשוט נופלים לחלוטין. אוקיי, חוק הטבע. אז דיברנו דירות מקבלן, דיברנו על דירות יד שנייה, נשאר לנו לדבר על הנושא החביב של גילי, התחדשות עירונית. כן, כאן אנחנו נותנים לגילי את הבמה, לא סתם. קודם כל, אני מבינה שיש ככה תמה 38-1, ככה אמרתם לי, הכנסתם אותי לעולם שלכם, אני מודה, אני לא בעולמות האלה, אני בעולמות משפחה, אבל נעים תמיד ככה להבין. אז תמה 38-1, גילי, הבנתי שזה כבר, מה שנקרא, נכחד, כמו הדינוזאורים. בוא נעשה איזשהו... הגזמתי. לא הגזמתי בכלל. אנשים מכירים את המושגים בצורה הזאת. תמה 38-1, מה שאנחנו מכירים, בחיזוק של המבנה ותוספת של יחידות דיור למעלה. בוטוקס. בוטוקס קבלני. שהדבר הזה, כמו שאנחנו רואים היום, אני לא יכול, אני קטונתי מלנעוץ מסמרים בארון הזה, אבל הוא הולך ונעלם. בסדר? רוב ככל היזמים, הקטנים עד בינוניים, הפסידו כספים בפרויקטים האלה, פרויקטים שלא הוכיחו את עצמם, דיירים סבלו סבל נורא ומר. אני אומר לכם כמי שמייצג מאות ואלפים של דיירים בפרויקטים כאלה, זה לגור באתר בנייה, זה פשוט דבר שאני לא יודע איך הצליחו לסבול אותו בכלל. וגם כשסיימו, אני לא יודע אם הרווח של הדיירים עצמם, הבעלים של הדירות עצמם, של התוספת, הלם את מה שהם... בדרך כלל הם היו הנפגעים העיקריים. מה שעבר עליהם. אני רוצה לספר לך שגם היזמים נפגעים גדולים בנושאים האלה, גדולים מאוד. יש פה יזמים בלי סוף,
קבלני בניין בלי סוף, שפשטו רגל אחד אחרי השני בפרויקט המאוד מאוד מורכב והלא נורמלי הזה של תמ"א 38/1, אבל עוד פעם, הדבר הזה עדיין קיים בחלופת שקד, אף אחד לא קבר אותו עדיין, ברמת הפרקטיקה הוא נקבר לאיתו, כי כבר אף אחד לא רוצה להתעסק איתו. מה שכן היום מקבל צובר תאוצה בצורה מדהימה, זה נושא הפינוי-בינוי, שבעבר היה משהו שהוא פחות. מאוד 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 נקודתי, באיזשהו עיר עושים אולי פינוי-בינוי, שמעת שיש דבר כזה, והיום זה פשוט שוטף את כל העיריות. אני אומר לכם, מהידוע לי, מטבריה, בצפון ועד באר שבע בדרום. פינוי-בינוי זה ממש הרס של כל הבניין, פינוי-בינוי זה לא בניין אחד. יש מסלול של תמ"א 38/2, שזה הריסה ובנייה של בניין אחד ספציפי. כן. מה שהיום הולך יותר הוא פשוט מתחמים גדולים שהעירייה מכריזה עליהם. וזה נכנס למסלול אחר של פינוי-בינוי, בניואנסים המשפטיים שלו. מתחמים גדולים. לכל דבר. חד משמעית. זה הורסים את הבניין, בסדר? אין יותר את הליך הבוטוקס שאמרנו. והורסים את הבניין מהיסוד, מפנים את הדיירים לסחירות חלופית, ובונים בניין חדש לחלוטין, מאפס, הרבה יותר קל מכל הבחינות, ברמה המשפטית, ברמה המיסויית, ובטח ובטח ברמה של הביצוע, אין מה להשוות, אני גם מניח, אין לי ספק בכלל שברמת ברמת המימון, אני רוצה להתייחס ל-38/1, לתמה, ברגע שמתחיל יזם לעבוד, ורושם הערת אזהרה לבניין, ואותו אדם רוצה למכור, או רוצה לשדרג, או רוצה לממן, או לא יודע מה, הכל צריך לעבור דרך היזם. כלומר, הוא כבר חלק מהעסקת המימון, הוא חייב לתת את ההתחייבויות לבנק, הוא חייב לתת דין וחשבון על כל דבר, וזה צריך לשים לב בחוזית, שזה נמצא, שזה מטופל. לנו זה חד משמעית, אבל הרבה אנשים יכולים להגיע, אתה יודע, אני רואה את זה בעולמות המחזורים, כשבן אדם בא למחזר לבנק אחר, וכרגע הבניין נמצא בהליך של תמ"א 1, אין להעביר לבנק אחר. זה חייב להישאר באותו הבנק. וזה דבר שפשוט יכול לפגוע בלקוחות, בעולמות של המחזורי משכנתא. עוד פעם, זה גם מתקשר למה שאמרת קודם, שהתכנון של כל המימון חייב להיות מראש. אבל בעסקה כזאת זה הרבה יותר מורכב, מכיוון שבאמת יש פה גם אלמנט של זמן, אני מניחה בפינוי-בינוי, נכון? קודם כל, אלמנט המימון בתמ"א 38 מורכב מאוד, כי הבנקים לא כל כך אוהבים את הבנייה הזאת בצורה של תמ"א 38/1. זה אנדרסטייטמנט, כן. זה מראש צריך בדיקה, בגלל שזה כך, זה מצריך בדיקה, כי הבנקים מראש לא אוהבים את זה. אני לא יודע אם יש הבדלים באחוזי מימון בדברים האלה, אני לא בקיא. לא באחוזי מימון, אבל יש בביטחונות בוודאי. ו-38/2? 38/2, או תמ"א שהיא ברמת הריסה, זה עוד פעם, אתה מביא את הפרויקט למצב שהוא פשוט כמו בניין חדש. ממש דירה מקבלן. וזה הפך להיות הרבה יותר... וזה על אותו עיקרון, זה כאילו, יש שם גם איזשהו... תוחמים את זה בזמן, או שזה יכול להימשך forever? פינוי-בינוי... בישראל כמו בישראל. בוא אני אגיד לך משהו. יש שתי שאלות שאני אומר לכם, פעם הייתי עונה עליהן, וככל שאני מתבגר בתחום, זה שאלות שאני כבר לא עונה עליהן. על כל השאר אני חושב שאני משתדל לענות, ואם לא, אני הולך ללמוד ועונה. יש שתי שאלות ששואלים אותי כל יום, לדעתי כל יום. מישהו שואל אותי באיזושהי קונסטלציה, ואני לא עונה עליהם, סיימתי לענות עליהם. זה מתי יתחיל ומתי יסתיים. אני לא יודע. מה אתה עונה על זה אז? שאני לא יודע. ושגם לא יבקשו ממני לבדוק. לפעמים הגדולה להגיד אני לא יודע. אני פשוט לא יודע מתי פרויקטים במדינת ישראל יתחילו ומתי הם יסתיימו. אני לא יודע מתי הם יתחילו ברמת התכנון וברמת הוועדות המקומיות, שפשוט זה תהליך שהוא סיזיפי ליזמים וקבלנים להגיע להיתרי בנייה, וגם כשהגעת להיתר בנייה, תראו מה קורה היום. אתם לא יודעים כמה היתרים יש היום, חתומים ביד של יזמים, שהם לא מתחילים בנייה. איך זה קורה? כי שום יזם לא יתחיל בנייה במצב היום, שהוא יודע שהשוק במשבר, סימן קריאה. אני אגיד לך יותר מזה, אני נתקל... הנה, והוא סגר את התוכנית. מעבר לזה, אני נתקל בתופעה של אנשים בעולמות של מחיר למשתכן, שזה הכי זוגות צעירים והכי obvious, שזכו ב-2019-2020, ועוד לא התחילו בנייה. כלומר, רק עכשיו נכנסים, אנחנו 2024, הם נכנסים לבנייה. כן. זה דבר שהוא מוטרף. מזל שלא צריכים לשלם על זה לפני. פרויקטים של פינוי-בינוי במדינת ישראל, למרות שהיום, כמו שאמרתי, התחילו לשטוף את המדינה, מעטים מאוד הסתיימו כבר, לחלוטין, בנייה וטופס 4. רובם ככולם נמצאים היום בשלבי תכנון, ואני, מההיכרות שלי כרגע עם התחום הזה, התהליך הזה
של מיום שהדייר הראשון במתחם החליט, או שניגש אליו איזשהו נציג של איזושהי חברה, או מארגן, שהיום זה כבר תחום חדש שנהיה מארגנים של מתחמים. יש גם חוק שנחקק לגביהם בשנת 2017, חוק המארגנים, כן, בעסקאות של פינוי-בינוי. זה תחום. אי אפשר לדעת. זה מהיום שהגעת לאיזשהו הברקה בראש, אתה רוצה לארגן פה מתחם של פינוי-בינוי, עד היום שאתה תקבל מפתח לדירה החדשה, לא פחות מ10 שנים. זה בהחלט אלמנט שצריך לקחת בחשבון. חברים, אנחנו ככה הגענו לסיום, אבל לפני שאנחנו נגיע לסיום, יש איזשהו משפט שאתה אמרת לי למטה, שאחד אמר לך, אני רוצה שתחזור עליו, בבקשה, אם אתה זוכר מה הוא אמר לכם לגבי ההשקעה. האם השקעה בנדל"ן היא כדאית? קודם כל, כל מה שאבא שלי אומר לי, אני זוכר. והוא אמר לי פעם, תשמע, נדל"ן ימשיך לעלות. עוד פעם, נכון המצב הזה במדינת ישראל, תקשיבו, במדינת ישראל יש ילודה גבוהה מאוד, מה שאין בארצות אחרות. אנחנו מדינה קטנה, יש ילודה גבוהה, ויש צורך בדירות, וברמת ההיצע זה לא מספיק. זה לא מספיק. עד שלא יפתחו פה, ועד שלא יעשו תחבורה רצינית שתוכל להגיע למקומות העבודה, זה יהיה נורא קשה. אבל נכון להיום, למה שאני מדבר, נכון למה שעוד פעם, שאבא שלי אמר לי, הנדל"ן ימשיך לעלות, כי כל מוצר אפשר לייבא מחוץ לארץ. הכל. מבשמים ועד אוכל ועד רכבים. אדמה אי אפשר לייבא. ואדמה תמשיך להיות יקרה ולהתייקר. היא יכולה לקבל מכות, היא יכולה להיכנס למשבר, סימן שאלה או סימן שאלה. אבל בסוף האדמה תמשיך להתייקר, והאדמה זה דבר שעולה ביוקר. אז אנחנו נסכם את התוכנית. לא ניתן לאבד או לגנוב נדל"ן, וגם לא ניתן לסחוב אותה. נקנה בשכל הישר, תמיד ישולם במלואו, מדובר בערך בהשקעה הכי בטוחה בעולם. מי שאמר את זה זה פרנקלין די רוזנבולט. אז סיימנו תוכנית נוספת של אורות בלילה. תודה לאיתי וגילי על רעיון חשוב ומעניין. תודה לאופר בוכניק על הליווי והפקה. תודה למשפחת הרדיו החברתי הראשון ולעוז מזרחי שמלווה אותנו בתקופה סוערת זו ונותן לי ולאורות בלילה במה חשובה. נסיים כמובן בתפילה להשבת החטופים הביתה, להצלחת חיילינו בחזית ולרפואת כל הפצועים. תודה שהייתם איתנו, תודה רבה. תודה. תודה לך. יהיה לכם ערב טוב. תודה לכם, לילה טוב. לילה טוב. אתם מאזינים לרדיו החברתי הראשון. ועכשיו, ערות בלילה, תוכנית חברתית משפטית בהגשת עורכת הדין ענבר דרור, ורק אצלנו ברדיו החברתי הראשון, להאזנה באתר, בפייסבוק ובאפליקציה. הרדיו החברתי הראשון.